דמיינו את זה רגע. 20 בינואר 2021, טקס ההשבעה של הנשיא הנבחר בארצות הברית. זה אירוע ממלכתי, כל האומה צופה. אבל מה עושים אם יש שני מנצחים? בואו נתחיל מההתחלה. הבחירות לנשיאות ארצות הברית ממש מעבר לפינה, וזה השלב שבו בדרך כלל אנחנו מתחילים לדבר על תרחישים. מה יקרה בערב הבחירות? מי ינצח? מי יפסיד? אבל יש תרחיש אחד שהוא לא זה ולא זה, והרבה מאוד אמריקנים חוששים ממנו. אני קוראת לו תרחיש הכאוס. תרחיש הכאוס הולך ככה. בערב 3 בנובמבר מתחילות לזרום התוצאות מהקלפיות השונות בכל רחבי ארצות הברית. די מוקדם בערב, לפי התרחיש הזה, נגלה שטראמפ ניצח בפלורידה. בפלורידה סופרים את הקולות די מהר, גם את הקולות מהדואר. ואם טראמפ ניצח שם בהפרש גדול, כנראה שנדע את זה כבר בערב הבחירות. We have a projection, it is a big one, it is the state of Florida. 29 electoral votes, they go to Donald Trump. Donald Trump has won the state of Florida, one of his must-win states right there. הלאה. הערוצים חוזים ניצחון לטראמפ בעוד מדינה מתנדנדת. נניח ג'ורג'יה, מה שמשאיר את המאבק במדינות חגורת החלודה. פנסילבניה, אוהיו, ויסקונסין ומישיגן. אלה בדיוק המדינות שהחוקים הקשורים לספירת קולות הדואר הם הכי נוקשים. הם יכולים להתחיל את הספירה רק ביום הבחירות עצמו, לא לפני. לכן מגיעות משם קודם כל התוצאות של ההצבעות בקלפי. לקלפי מגיעים יותר רפובליקנים מדמוקרטים, כי דמוקרטים ככל הנראה יותר מפחדים מהקורונה ולכן נוטים יותר להצביע בדואר. התחזית של CNN משתנה בהתאם וחוזה ניצחון לטראמפ על סמך הקולות האלה, למרות שהספירה עדיין לא הסתיימה. המצב הזה נקרא רד מיראז' או האשליה האדומה. למה אשליה? כי מאוד יכול להיות שכשספירת הקולות תסתיים, מי שיקח את המדינות הללו הוא בכלל ג'ו ביידן. הבטחנו כאוס, נכון? הנה הוא בא. האשליה האדומה הזאת יכולה לגרום לטראמפ להכריז על ניצחון. הוא אולי אפילו יקבל תמיכה מרשת חדשות גדולה, נניח פוקס ניוז, שיכריזו עליו מנצח ויעזרו ככה לעצב את דעת הקהל. לגרום לאמריקנים להאמין שהוא באמת ניצח, גם אם הוא עדיין לא. Donald Trump will be the 45th president of the United States, winning the most unreal surreal election we have ever seen. עכשיו בוא נצא מנקודת הנחה שביידן ניצח והצליח בפועל לקחת את 270 האלקטורים. אבל דעת הקהל כבר הוכשרה לניצחון של טראמפ. עכשיו טראמפ ואנשיו יפנו לבתי המשפט. הם יבקשו ספירה חוזרת, יאבקו על כל קול שהגיע בדואר, יבחנו כל טופס וכל סימון בו והתווכחו עליו. מי שיכריע בסופו של דבר הוא בית המשפט העליון, שבו יש רוב שמרני. אז בית המשפט העליון פוסק לטובת טראמפ, הוא מוכרז נשיא, עשרות מיליוני אמריקנים רואים את הקולות שלהם נזרקים לפח, וקאוס פורץ ברחובות. לכן, תרחיש הקאוס. רגע, זה לא נגמר. ביידן מסרב להודות בהפסד, טראמפ עדיין טוען לניצחון. וב-12 בצהריים, ב-20 בינואר, יום ההשבעה, היום האחרון להעברת השלטון לפי החוקה, יש שני טוענים לכתר. בלגן! תראו, זה נשמע תרחיש די קיצוני, אבל הוא לא מופרך. טראמפ בילה את כל השנה האחרונה בהשמצת ההצבעות בדואר. You have to be very careful. Where thousands of votes are gathered, and I'm not going to say which party does it, but thousands of votes are gathered and they come in and they're dumped in a location and then all of a sudden you lose elections that you think you're going to win. הוא הפך את בית המשפט העליון לשמרני יותר והתחמק שוב ושוב מהשאלה אם הוא יסכים להכיר בתוצאות הבחירות אם הוא יפסיד. Well, we're going to have to see what happens. You know that I've been complaining very strongly about the ballots and the ballots are a disaster. הסקרים אמנם חוזים יתרון לביידן, אבל המרוץ יכול להיות מאוד מאוד צמוד. עדיין נשמע לכם מופרך? אז נזכיר שבשנת 2000 קרה משהו מאוד דומה. פלורידה הייתה המדינה המכריעה. בוש וגור היו צמודים מאוד בתוצאה. גור ביקש ספירה חוזרת מחשש לזיופים, ובית המשפט היה צריך להכריע אם לאפשר אותה. ולבסוף התנגד. הספירה נעצרה, והנשיאות הלכה לבוש שקיבל 537 קולות יותר מגור. ההבדל? אז גור הודה בתבוסה והלך הביתה. היום? ממש לא בטוח שזה יקרה. בקיצור, אפשר לקוות שהתרחיש הזה לא יקרה ושאמריקה לא תידרדר לכאוס. אבל אנחנו ב-2020. אם יש משהו שאנחנו כן יודעים, הוא שהכל יכול לקרות. נו מיכל, תני אימור. אין שום סיכוי. נראה לך?